שלום לכולם אשר ישנו עמנו פה היום וגם אלה שנמצאים בבית, שלום לכולם. טוב, בדיוק התחלתי לספר לכם שזה ממש יפה איך שהעצות של הצדיקים הם לגמרי מעשיות. רבי נתן אומר שבכל יום, שהכוונה הפשוטה של ספירת העומר, וראינו את זה, לדעת שכל יום הוא ספור ומנוי, כל יום מימי חייו הוא ספור ומנוי ומשמעותי, והוא מביא את הזוהר הקדוש. הזוהר אומר שכשאדם לא שם לב, אז היצר הרע גורם לו לדחות תמיד, לדחות ההתחלות תמיד מיום ליום. רק שנייה אחת. כן. הוא מביא מהזוהר הקדוש שיש לכל יום, בכל יום יש בו טוב, אבל יש לו גדר, אית לגדר מלבר, יש איזה גדר מבחוץ שצריך לשבור אותה ולהיכנס לתוך היום הזה. זאת אומרת, זה לא חידוש שבעם לא נפתח לו. זה הדבר הטבעי. הרבה פעמים בעם היה רוצה שילך לו פשוט, שהוא הכל יזרום טוב, ופתאום הוא רואה שלא הולך. זאת אומרת, זה תמיד יש, זה מציאות שנקראת גדר, שהיא נמצאת מסביב לכל יום ועם יש גדר, אבל ממש כמו שברור לנו שיש גדר, ברור לנו שיש טוב בתוך היום הזה. עד בעם התעקש. סתם קודם ככה היה לי איזה, הייתי קצת עייף ועוד כמה דברים, ולמדתי קצת זה, קצת זה, ולא, ונזכרתי בהלכה הזאת, החייתי, ולקחתי איזה ספרון עם סיפורים של רב שלמה קרליבך, שמישהו הוציא לי לילוי נשמת מישהו. וקראתי ממש פתאום, זה אחד הסיפורים שם ממש, ירד לי דמעות, ופתאום נזכרתי שאני יהודי. ואז חשבתי, תראה, זה היה סתם, יכלתי גם, יכלתי להמשיך גם כאילו, בסדר, גם לפני זה למדתי וגם אחרי זה למדתי, אבל תמיד בן אדם צריך לחפש את ה, כן, כן להתקשר לנקודה, לא, להתקשר לנקודה שלו. אבל זה לא רק בללמוד משהו אחר, זה גם במה שאתה לומד, לנסות כן ללמוד טוב את הדבר, כן להבין טוב את הסוגיה, כן, ולהפיק מהיום הזה, ולפעמים זה גם בתפילה או בכל דבר. ראינו פעם שעברה, עצרנו בשיא המתח, כשרבי נתן מאוד הסביר לנו ברור כמה שצריך להפיק טוב מכל יום ויום. ואז כשבאם מבין את זה, הוא יכול להיכנס ללחץ. בטח הייתם מאוד בלחץ, כי שבועיים לא למדנו את זה, כן? הייתה עצמי שכולם הבאת רעף. וואי, לא יצאתי ידי חובה אולי של היום, נכון? היה? שקט, אה? היה בחינה, בחינה כזאת. אוקיי. אז עכשיו רבי נתן רוצה ללמד לנו את הצד ההפוך. את השלמות שאדם יכול להיות מאוזן. שגם ידע להפיק את כל מה שצריך, אבל שלא יהיה בלחץ. כי לחץ זה תמיד לא טוב. לחץ זה פוגע בתפקוד של הבן אדם. אז בואו נראה. אנחנו נתחיל מאות ת'. יש, אנחנו דילגנו את אות ח' שהיא כאילו פחות משמעותית ל, זה יותר כמו סימוכין. זין וח' זה סימוכין למה שהוא דיבר עליו קודם, אומר רבי נתן, ואחר שסופרים 49 ימי הספירה, זוכים לשבועות. יש לכם את זה? אין לכם ספרים. שאז הוא עיקר קבלת התורה. ואז זוכים לקבל בחינת כתר. כמובן בכוונות. ואיתה בדברי אדוננו מורנו ורבנו זל, שכתר הוא לשון המתנה. כמו שכתוב, כתר לי זער ואחבקה. ואז הוא תכלית התיקון של בחינת הצמצומים בכל הבחינות. כי בשבע שבועות שסופרים מקודם, אז מתקנים את הצמצום של המוחין, שלא יצא המוח חוץ לגבול הקדושה. שלא יחשוב מחשבות רעות בתאוות וערעורים וחוכמות חיצוניות וחוכמות של הבל, וכל מיני מחשבות שהוא חוץ לגבול הקדושה. שכולם נמשכים מבחינת זוהמת מצרים, שיונקים מפגם הצמצום דקדושה, שהוא מבחינת מלכות דקדושה, והם מבחינת מלכות הרישה. שכל זה אנו עוסקים לתקן בכל ימי הספירה. יש איזו טעות מאוד רווחת, שאנשים לא מייחסים חשיבות כל כך גדולה למחשבות. העיקר שאני לא עושה כלום. בכמה תורות יוצא שרבנו ממש אומר את ההפך הגמור, הכל בעצם מתחיל מהמחשבה. ועיקר זוהמת מצרים, זה שאדם המוח שלו כל הזמן תקוע במחשבות. פה נותן, תשימו לב איך זה כולל את כל המחשבות, מה שאומר כאן. שלא לחשוב מחשבות רעות בתאוות וערעורים, וחוכמות חיצוניות, כל הדברים שהם בכלל לא קשורים לקדושה, וחוכמות של הבל, וכל מיני מחשבות שהוא חוץ לגבול הקדושה.
עיקר האחיזה של מצרים, איפה זה פוגע? זה פוגע במוח, בחשיבה שלנו. זה כל הסיפור שאמר לזרוק את השכל ולהתנהג בתמימות על פי השכל האלוקי. אבל עיקר העבודה של ספירת העומר בפשיטות, זה שאדם ילמד לשלוט בשכל שלו. זה מאוד מעניין הדבר הזה, כי הכל בעצם, משם נמשך הכל. כשאדם הוא לומד, קודם כל כשאדם מכיר בזה שיש חשיבות למחשבה. זה דבר מאוד משמעותי המחשבה. איפה המוח שלך מונח? וזה גם ברור לכל אחד שכל דבר שקורה בעולם הוא משתלשל ממחשבה. זה תמיד מתחיל במחשבה. ואדם יכול להתחיל להתרגז במחשבה, ואז הוא כבר מתחיל לדבר בצורה מסוימת, ואז הוא יכול גם לתת מכות למישהו. אבל מה זה מתחיל? זה מתחיל הכל במחשבה. כשאדם יוצא ממצרים, הוא אפוף במחשבות של מצרים, של מיצרים. תאוות, עבדה בהפקרות, תניח עלי. הוא מרשה לעצמו, אם הוא שומר את עצמו במעשה, אבל הוא מרשה לעצמו לעוף במחשבה. וכל מיני דמיונות של כבוד ורצונות, לפעמים אדם מדמיין את עצמו ככה שהוא, איך הוא ימשול בעולם, איזה כיף זה כשהוא יהיה משה לעולם. אולי יחליף בכלל את הקדוש ברוך הוא בעצמו. אז עיקר העבודה שלנו זה לצמצם את המוחין ולהביא את עצמנו למחשבה מעשית. אתם יודעים איפה זה הכי ניכר? בלימוד. לפעמים אדם לומד והוא לא מצליח ללמוד. הוא חושב, זה לא שהוא לא חושב. מכירים? שאתם לא מכירים את הדבר הזה בכלל. הוא יושב מול הספר וקשה לו לרכז את המחשבה שלו, לחשוב על מה שכתוב פה. הוא יכול לחשוב על מלא דברים. זה לא כתוב, הוא בעיות ריכוז, לא, הוא פשוט מתרכז בדברים אחרים. זה הבעיית ריכוז. בעיית ריכוז זה לא פה שאתה לא יכול להתרכז, זה הבעיה שאתה מתרכז בדברים אחרים, זה בעיית ריכוז. אתם תראו בן אדם, הוא רואה סרט מתח, הוא מרוכז לגמרי. נכון? אין לו בעיית ריכוז. שהבעיה, במה הוא מתרכז? אז עיקר העבודה של ספירת העומר זה להתחיל לשלוט על המוח, וממילא זה מתקן את כל המידות ואת כל מה שמשתלשל מזה. וכפי התיקון, כן נמשך עלינו הערת המוחין דקדושה. עד שבשבועות, ביום החמישים, אז מקבלים המוחין בשלמות, ונמשך עלינו הקדושה משאר החמישים. ואז הוא עיקר קבלת התורה. אז ניתקן צמצום המוחין מבחינה עליונה. עד כל זה, זה בבחינה התחתונה, שבהם לא יחשוב שום מחשבות, לא של תאוות, לא של הרהורים, לא של רצון לממון, לא של רצון לכבוד, לא של מחשבות של עצמות, לא מחשבות של גאווה, כל זה, זה את העבודה הנמוכה של ספירת העומר. ביום החמישים זוכים למוחין של הכתר. היינו כי גם כשנשמרים מפגם הצמצום שלא להרי במחשבות חוץ, וזוכים למוחין לקדושה, עדיין צריכים להיזהר ולהישמר מאוד גם בקדושה, שלא יצא חוץ לגבול שיש לו. שזה מבחינת העזרה שהזהיר מאוד קודם קבלת התורה, פן ירסו לעלות אל השם. תכף נראה רבי נתן מסביר איך זה קורה אצל כל אחד מאיתנו. אבל קודם כל להבין את הרעיון הזה. יש מחשבות שהן פשוט לא שייכות לקדושה, זה מחשבות חוץ, זה חמץ. זה מחמיץ את מוחו. בגלל זה אנחנו, זה מתחיל בזה שאנחנו נזרים מחמץ, ואז אנחנו מתחילים כאילו לנקות את הראש. ממש, ניקוי ראש. וכשאדם זוכה, מתחיל לזכות למוחין לקדושה, אז הוא צריך ללמוד לצמצם את המוחין שלא ירדפו, פן יארסו לעלות אל השם. מה זה פן יארסו לעלות אל השם? לפעמים אדם הוא רוצה, מתוך רצונות של קדושה, הוא רוצה, הוא חושף את עצמו ורוצה לעלות אל השם. לחשוב, זה הארבעה שנכנסו לפרדס, שרק אחד יצא בשלום. ושניים שהם צדיקים, שזה בן זומה ובן עזה, אחד יציץ ומת, אחד יציץ ונפגע. כי היה להם בעיה בצמצום הזה של המוחין, לא לצאת למוחין, לא לתת למוחין לצאת חוץ למדרגתם. עכשיו, מה זה בפשטות? זה אנשים פשוטים כמונו. מה, שאנחנו עכשיו לא נרדוף להשיג השגות בכתבי הארי? נראה בהמשך, שזה עבודה פשוטה שלא לנסות, לא להיות בלחץ, להיות משהו שאתה לא. לדעת לקבל את המדרגה שלך באהבה. נראה, זה נמצא שצריכים לתקן המוחין בשתי בחינות, שהם בחינת שני מיני צמצומים. היינו, צמצום אחד בעת שרוצים לקבל המוחין, שצריכים לתקן הצמצום שלא יצא המוח מגבול הקדושה ולחוץ. דרך אגב, אנחנו לומדים את זה, ואני מסביר את זה וזה, אבל באמת, אם היה לי את הכוחות לעשות לעצמי, וגם בכלל הייתי עושה את מה שאנחנו תמיד מדברים, על סדנאות כאלו. עכשיו, לומדים כזה דבר, היה צריך ממש לראות עכשיו, לתרגל את זה.
לקחת יומן ולראות כמה, מחר נגיד, יש יום, בעזרת השם, שנזכה, לא, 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 מכל, מכלל אוכלוסיית העולם, לא לכולם יש יום מחר, אתם יודעים? יש כאלה שבלילה פתאום יבואו לראות אותם, יראו אותם מתים במיטה, או שמיסו ברכב והתנגשו במשהו, כן? סתם, לא לעניין דיכאון, לעניין להתחזק בזה שמי שיזכה ליום זה זכייה. אז יש יום, ולראות מה קורה עם המוח שלי באותו יום. על מה אני חושב, מה קורה עם המוח שלי? זה נראה לנו כזה רחוק, מה עזוב את המוח, תן לקום בבוקר קודם, להניח תפילין. אבל זה הכל מתחיל במוח. הכל מתחיל במוח, זה לא יאומן. אז זה עבודה אחת. אז סתם, על הדרך אני אומר על העניין של הסדנאות, שבאמת היה ראוי לעשות עם זה עבודה. מה, ללכת עם זה, כן. לנסות לראות איך אני... אתם יודעים מה? לא יום. לקחת פרק זמן של 10 דקות, ולעקוב אחרי המחשבה שלי, מה קורה איתה בזמן הזה. או לקחת קטע לימודי ולראות אם אני יכול, במשך 10 דקות, לקחת סטופר, 10 דקות, רק מה שכתוב פה. רק ללמוד ולהבין ולקרוא, בלי לחשוב שום דבר. בוא נעשה את זה, אתם יודעים מה? בוא נעשה את זה מחר. בסדר? כל אחד שיבחר לו מחר בלימוד סדר בוקר של החברותות, 10 דקות, שיבדוק לעצמו אם הוא הצליח 10 דקות, רק ללמוד מה רבא אומר, מה רב נחמן אומר, מה רב יוסף, רב יצחק, יודע איפה כל אחד שוחז בסוגיה. בלי לחשוב כלום, שום דבר אחר. בוא נעשה 2 דקות. אתה אומר שהעשר זה הרבה? מלא. חוזר, אמור, בי 5 ממה שאני אפילו לא חושב שאני יכול לעשות. אפשר להתחיל ב10 שניות. טוב, יאללה, שנייה. לא, אני כאילו... 10 שניות, באמת? במחשבה? לא מדבר על הדיבור. כן, מחשבה. אוקיי. וואו. כאילו... קודם דמיינתי לוויות של גויים, הרב, שדיברת על... מה דמיינת? לוויות של גויים. איך הגעת לזה? לא שאף אחד לא מתגנן, יש כאלה שלא עשו דיינים אחר. דיינת לזה. איך הם התנגשו, אם צאתם את המיטה. זה בסל משפחת שם. כן. אז צריך לתקן את הצמצום שלא יצא המוח מגבול הקדושה ולחוץ, וזה מתקנים ב-49 ימי הספירה. ואחר כך, גם כשמקבלים המוחים, צריכים לתקן הצמצום השני, שגם בקדושה לא יצא חוץ לגבול. מבחינת, במופלא ממך אל תדרוש. זה כבר כאילו כמו התפרעות המוחים של אנשים במדרגה הרבה יותר גבוהה. שפתאום מתחיל לחשוב על מה שאסור לחשוב. שזהו בחינת העזרה, פן ירסו לעלות אל השם, וזה צריכים לתקן בשבועות על ידי בחינת כתר, כי כתר לשון המתנה כנל. היינו שאסור להרוס לעלות אל השם, כמובן בדברי אדמור זל, מזה בכמה מקומות. זה בהגדרה של הדברים בשורשם. מה זה אומר לגבינו? צלם אותו רגע. שהנכד שלו יראה אחרי זה שהוא היה עושה צחוקים באמצע שיעור ליקוטי מוהר"ן. ואלו שני התיקונים, שאתה תגיד לנכד שלך אחרי זה, אני כשהייתי בגיל שלך, מה אתה חושב? היינו יושבים על הספר, לא מרים עם את הראש, המחשבות שלנו לא היו זוזות לשום מקום. ואלו שני התיקונים צריך גם כל אדם להיזהר בהם מאוד מאוד, כי צריך האדם להיזהר מאוד בכל יום לצאת ידי חובת היום, בכל מדי אפשר. כי צריכים להידע שכל ימיו מנויים וספורים, ויצטרך לתת דין וחשבון מכל יום ומכל שעה. ואין לו בעולמו, כי אם אותו היום, שזה בחינת מצוות הספירה. הוא ממש צמצם לנו את זה. כאילו, איך תצמצם את המוחין? תשב ותגיד, יאללה, לא חושבים. הוא אומר, לא, תעשה הרבה דברים בקדושה. הבן אומר, אין, לא יכול להיות שיש 2 מחשבות בראש באותו זמן. עכשיו הראש שלך עף לאיזה מקום. קח בכוח את זה לתוך משהו שבקדושה. תעשה איזה פעולה בקדושה, תגיד תהילים, תלמד סוגיה, לא יכול, תעשה איזה, תקרא סיפורי צדיקים. לא יכול גם זה, דבר עם חבר שלך בשיחה בעבודת השם. זה בעצם התפיסה שלנו, שתופסים את המוח ומחזירים אותו לתוך הקדושה. לא שאדם יישב ו... איי, בדיוק ברכה לי עכשיו, מחזיר אותי. רבינן זה מתרגם, העבודה של ספירת העומר זה פשוט למלות את היום בתוכן קדוש. עכשיו, כשבאדם ממלא, הבור ריק אין בו מים, ונחשים והקרבים יש בו. כשהבור ריק... ואין בו מים, שאין מים אל התורה, אז זה מתמלא בנחשים ועקרבים אוטומטית, זה לא דבר מפתיע. לפעמים אנשים אומרים לי, תשמע, הם איפה באים עם מחשבות כאלה? זה לא מאיפה באים, זה ברור, זה הנחשים ועקרבים. אם אין מים, יש נחשים ועקרבים. זה פשוט לגמרי, זה נורמלי. המצב הפשוט של אדם זה כאילו לא. זה רע כאילו?
זה לא רע, זה לא רע, זה מחשבות של בלבולים. אלא אם כן, הוא ממלא את עצמו במשהו אחר. מה רב, אז בטבעי כאילו יש לנו נחשים והקרבים, או בטבעי יש לנו מים? כן, שאלה מה אתה קורא טבעי. בטבעי, תמיד הקליפה קודמת לפרי. נכון? אין לך אף פרי שהקליפה היא בפנים והפרי בחוץ. כן, אתה תמיד צריך לשבור איזשהו גדר. עכשיו, למה זה ככה? כדי שתזכה לשבור גדר. לא, לפעמים לא מבינים. זה המטרה? כן. זה טעם אחר לגמרי. אם לא היה צריך לשבור גדר, היינו בעולמות העליונים, נשמות ארטילאיות, דבקים בשם, בלי שום ניסיונות, בלי העולם הזה, בלי כלום. הכל זה כדי שאתה תפצח את הקליפה הזאת, שאתה תפצח את הקוד של הכספת ותפתח את הדלת ותמצא את האוצר. זה כל הסיפור. השם יכל לברוא עולם, שאלה היה לנו צד לחשוב על משהו אחר חוץ ממנו. בקלות. פשוט הוא לא היה בורא את כל הדברים שאנחנו חושבים עליהם. אה? כן? לא היה לגויים, אז לא היה לוויות של גויים. אז העבודה זה, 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 זה כאילו הצלנו אותנו, צמצום המחשבה, הוא אומר, טוב, איך אני צמצם את המחשבה? תצמצם את המחשבה, על ידי פעולות טובות. על כן בוודאי הוא צריך להיות זריז גדול בכל יום ויום להתחזק בעבודתו ידבח ככל אשר תמצא ידו לעשות בכוחו. אך אף על פי כן צריכים להמתין הרבה עד שיזכה שתהיה עבודתו בשלמות כראוי. תדעו מראש, אף אחד לא נהיה צדיק בשתי דקות, אין כזה דבר. רבנו אמר על עצמו, אמר כל מה שעובר על הצדיקים, מה שעובר על כל אחד עבר על כל הצדיקים, הוא אמר גם עליי. רבנו אמר שאלה לפעמים עשרות נפילות בכל יום. מחליט, נופל, מחליט. החידוש היה שהוא היה קם כל פעם אחד. ככה כל הצדיקים. צריכים להמתין הרבה עד שיזכה שתי עבודתו בשלמות כראוי. בחינת הבא לתאר מסעים לו, אומרים לו המתן. כמובן בתורה קראת יהושע, שזה בחינת כתר. כמו שכתוב שם, אין שם. ועניין זה אי אפשר לבאר היטב בכתב, ויש בזה שיחות קדושות הרבה ששמענו והבנו מפיו הקדוש, ומעט מהם מבוארים באיזה מקומות. ואין בסוף הסיפורי המעשיות המתחיל, אף על פי שאדם צריך להיות זריז וכולי, אין שם. רבנו אומר שצריך להיות מאוד זריז, אבל לא להיות כמו בן מבועל, שצריך להציל משהו מהדלקה, ואז הוא נכנס הביתה ומציל את הטוסטר, במקום להציל את הטבעת יהלום של אשתו, כן? סתם דוגמה. צריך להיות זריז, אבל לא זריז במתינות. ויש בזה שיחות קדושות. וזה בחינת לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין להיבטל ממנה, שזה סתירה לכאורה. אצלנו אומרים, לא עליך המלאכה לגמור, אתה אומר, יופי, סבבה, הולך לישון, כיסא נוח, נכון? לא, אני צריך לגמור. אתה אומר, אבל אתה לא, אתה צריך לעשות את המקסימום שלך, אבל לא להיות בהיסטריה, כאילו אתה חייב הכל להשלים. והצירוף הזה, הוא יוצר את ההליכה האמיתית בדרכי השם. כי הרבה אנשים נפלו, כתוב, עשר שטן מלפנינו ומאחורינו, נכון? אז אומרים, יש שטן שהוא בא מלפניך ודוחף, אתה רוצה להתקדם, הוא עוצר אותך. לא, תעצור, מחר. זה השטן של ספירת העומר. ויש שטן מאחוריך שדוחף אותך מהגב. יאללה, רוץ, תספיק, אתה צריך לעשות זה, קדימה, יאללה. זה גם שטן. איך יעקב אבינו אמר לעשיו, את נהלה לאיתי. מה שאומר לאט שלי. הוא אמר לעשיו, עשיו אמר לו, את זה עשה לך, אני אלך את הלכה לנגדיך, בוא, אני... בוא, תעשה לי טוב, תן לי את הקצב שלי. אני לא צריך אותך. תן לי ללכת בלאט שלי, בקצב שלי. עכשיו, מה זה הלאט שלי? הלאט שלי יכול להיות טיל לעומת מישהו אחר. אבל זה הקצב של היישוב הדעת שלי. אני יודע שאני צריך לעשות המון, לעשות הרבה, אבל אני לא מתוסכל מכלום. רבי נתן כותב במקום אחר שאדם צריך לשאוף למדרגה הכי עליונה, ולא ליפול מהמדרגה הכי קטנה. הוא אומר, אפילו להגיד לך שכל מה שתעשה זה רק להינצל מקביעה אחת בגנום, גם שווה. כל שכן, שאדם זוכה מלא דברים, שבת, תפילין, ואדם צריך להיות במצב של סיפוק כזה, שהוא שמח, להיות מאוד מודע לזה שהוא זוכה. ברגיל הוא זוכה. ביום יום אנחנו זוכים דברים שלא ישוער ולא יתואר. באמת. איך מגיעים להבנה הזאת שוואלה, זה מה שאני אומר, כאילו שמה אני זוכה? כי כרגע זה לא נראה לי שאני זוכה. אני חושב שכן נראה לך שאתה זוכר. יש לך כזה כיף להגיד את זה, כזה ככה, אתה יודע.
נשמע טוב כזה בפסטיבל הדיכאון. אבל יהודים, רבנו אומר שעם ישראל, הם יודעים מה שהם עושים. תסתכלו, יהודי הוא קונה אתרוג בהרבה כסף. מה זה אתרוג? זה אפילו לא לימון, אי אפשר להשתמש בו, כאילו, כן? שבוע אחרי סוכות, יום אחרי סוכות, אתה קונה 10 קילו אתרוגים לריבה ב-5 שקל. יהודי בא, והוא מבסוט, נכון? והוא אומר לך, תשמע, מצאתי אתרוג, סוף הדרך, איזה אתרוג. כי עם ישראל הם לא פראיירים, הם יודעים שאתרוג זה מצווה יקרה מאוד. גם יהודי שמניח, אם עכשיו היום גוזרים עליך גזרה, ואומרים, תשמע, כל עם ישראל, תניחו תפילין. איתם אסור לו להניח תפילין. אתה פתאום היית אומר, מה, למה? או אם חלילה היית במציאות, כמו שהיו יהודים, שהיו פתאום בשואה או ברוסיה הקומוניסטית וכאלה, שפתאום היה אסור להניח תפילין, היהודים הכי פשוטים היו. רק בגלל שאנחנו קצת מדושני עונג, מה שנקרא, יש לנו הכל בא לנו, ויש הכל בא לנו בטוב, אנחנו הולכים לשאול פתאום, איפה אבא? להכיר, יש אלוקים בקרבנו ממים. למשל, לבן, שאבא שלו היה לוקח אותו על הכתף, מגן לו מהחמה, מגן לו מהזה, ופתאום ראו בן אדם בדרך, הוא אומר לו, אולי ראית את אבא. בא אבא שלו, זרק אותו לרצפה, בא הזה ונשך אותו. אמר לו, אתה שואל איפה אבא? אתה מבין, אנחנו קצת כאילו, צריכים להתעורר, אבל באמת העבודה היא עבודה תודעתית, להתעורר להבנה הזאת, להבין. כתוב, כל השומר שבת, מוכנים לו כל עוונותם, נותנים לו לחלה בלי מיצרים. רבי נתן אומר, ציצית, זה אורות המקיפים. כמה עולה ציצית? זה לא יומן, גרושים. אפילו מי שקונה פתיל תחלת, זה גרושים, זה כלום. 4 פיצות. ציצית הכי מעודרת. כלום. אין? בן אדם הולך עם זה, זוכה לאורות המקיפים, אתה מבין מה זה? זוכה, לא, אפילו שאנחנו לא מבינים, אבל להאמין בזה, זכיות עצומות ונורות. באמת. אז איך אפשר להרגיש את האורות המקיפים? צריך לדבר על זה, צריך להתעורר לזה, צריך להתפלל על זה, צריך להתעורר מהשינה. אבל הוא אומר, סתם שכל אדם צריך, כל אדם צריך לפתח בעצמו את שתי התודעות האלה. אחת, להיות מודע לזה שהימים חולפים. והשעון מתקתק. הזמן עובר, זה לא צחוק. יש למגיד מדובנה, בטח אלה שהשנים הקודמות שמעו את זה ממני, אבל יש לו משל מאוד נחמד הזה על הזמן. שמירת הזמן. זאת אומרת שהייתה איזו עיירה שעשו, ראו בשמיים שמי שנברא, מי שהעיירה הזאת נבראה ועד היום, היה תמיד יותר זכויות מחובות. אז אמרו, וואלה, מקום באמת מיוחד, משובח, בואו נצ'פר אותם. אמרו, מה ניתן להם? אז החליטו שכל המתים של העיירה הזאת יקבלו עוד שעתיים בעולם הזה, להוסיף לבנק המצוות שלהם, כן? ואז הוא מתאר שכל בני העיירה, כל אחד במלאכתו, זה במקולת, זה בזה, פתאום שומעים רעש של רעידת אדמה. ואז אומרים, וואי, מה רעידת אדמה? הם רואים שאבל האדמה לא רועדת. ואז מישהו אומר, זה בא מכיוון לבית כברות. וכולם רצים לבית כברות לראות, רואים פתאום כל המצבות נבקעות, והם רואים את כל המתים יוצאים מהכברים. מה? וכל אחד רואה, היי, אבא, סבתא, סבא, מה העניינים, דוד, לנטה? ופתאום רואים, אומר המגדון, רואים שכל המתים מתחילים לרוץ. ואז תופס אותו, בוא שנייה, סבתא, דיברנו, היא רצה, לא מדבר. וכל המתים רצים, יש להם שעתיים, הם יודעים, יש להם שעתיים בעולם הזה. והם יודעים, הם באים מהעולם הבא, הם יודעים מה אפשר לעשות בשעתיים, ואיזה משמעות יש לזה. ואז הוא מתאר, כל המתים רצים ככה לבית כנסת המרכזי, נכנסים, צריכים לחטוף, זה תופס משניות, זה תופס גמרא, זה תופס שולחן ערוך. ומבינים מה זה בעולם הבא, עוד כמה סעיפים שולחן ערוך, זה המון, זה משהו. זה כלים שבאים מהר אור האינסוף. ואז כל בני העיירה באים, ומתחיל להגיד, ומי שלא, תופס סידור, מתחיל להגיד פרקי אבות, תהילים, מה שלא יהיה, העיקר איזה. ואז הם באים ואומרים, מה, דוד משה, מה קורה איתך? למה, דבר, משהו, תספר, מה יש בעולם הבא? יש לי זמן לספר לך מה קורה בעולם הבא, עוד מעט תהיה שם גם אתה, אל תדאג. ואז הוא אומר כזה, אחרי חצי שעה, דפיקה והגבאי של המתים. דופק, הוא אומר, עברה חצי שעה, כולם, עוד יותר, אחרי זה הוא דופק, עברה שעה, שעה וחצי, שעתיים, בום, כולם נשכבים מתים חזר. אז הוא אומר, ומה בין מה זה? כן.
זה... הוא אומר, ומה בחיים של הבן אדם? השעתיים האחרונות שעברו עלינו, אתם חושבים שהם יחזרו? לא יחזרו. עכשיו מה? 6:30? מה קרה מ4:30 עד עכשיו? היה שעתיים. כל אחד עשה בהם מה שמישהו שתה כוס קפה, אחד למד, לא יודע מה, משנה ברורה, אחד למד זה, מילא אותם. אם הוא יודע שזה השעתיים שלו, היה דוחס. כמה אפשר לחיות ככה? או, קודם כל אפשר כל החיים, מי שזוכר, אבל זה לא קל. כאילו, תיאורטית, זה לא שטכנית אי אפשר לחיות ככה, אפשר. רק הבעיה היא שבן אדם שהנפש לא יותר חלשה, הוא לא עומד במתח, נכון? על זה אומר רבי נתן, זה ה... לא, איך אפשר לייצר את זה? זה השעה האחרונה. שנייה, שנייה. אתה יודע שזה השעה האחרונה. שנייה, שנייה. זה שאלה אחרת. לא יודע. רגע, זה שאלה אחרת. בוא נענה קודם פה ל... זה אומר רבי נתן, לכן אתה חייב את הידיעה הזו שלא עליך המלאכה לגמור, כי אם לא, זה פוגע באיכות גם של העבודה. אדם שהוא בלחץ, וכאילו, אני מתאר לעצמי שהמתים האלה לא למדו בעיון כל כך את הסוגיה שהם למדו. אולי כן, לא יודע. אבל זה פוגע באיכות של הבן אדם, אם הוא בהיסטריה. אבל צריך כאילו לכלול פה, כמו שתמיד אנחנו אומרים, שזה עיקר היהדות, לכלול שני הפכים. זה עיקר הקושי בלהיות יהודי. לכלול שני הפכים. כי בדרך כלל, הרבה פעמים בעם הוא, עכשיו, בשלבים שונים של החיים, אתה צריך דברים שונים. אתם איתי? לפעמים אדם הוא מרגיש שהוא כבר יותר מדי היה באטרף, והוא מרגיש שזה כבר פה, הוא כבר נהיה מבולבל. סיפר לי אחד החבר'ה פה, איך קוראים לו? הוא לא נמצא פה עכשיו. שהיה לו חצי שנה כאבי ראש, מהלחץ שהוא היה חייב ללמוד, והוא הבין מאוד שחייבים ללמוד, והיה מתאמץ בזה מאוד, נהיה לו כאב ראש חצי שנה שהוא לא יכל כלום ללמוד. ואז הוא הלך להתייעץ עם איזה מטפל שבקים, אז הוא אמר לו, תשמע, אתה פשוט זה מלחץ מהמחשבות של שאתה חייב להספיק. שחרר את זה, לימד אותו לחשוב אחרת, הוא אומר, עבר הכאב ראש מיד. תוך כמה ימים, זהו, עבר ולא חזר. אז לפעמים אדם, ולפעמים כל אדם, זה צריך את הצדיק אמת, האמת, או שכל אחד לגבי עצמו יטפל בעצמו, שיודע ללכת כנגד רוחו של כל אדם. יש אחד שאתה רואה שהבעיה שלו הוא עכשיו, שהוא בשנתי, אח שלי, סבבה, אני ושן בר חברים הכי טובים. יש לי פרוטקציה שם, הכל יהיה בסדר, לא לדאוג. והוא לא לומד, מבזבז את הזמן שלו. זה בעיה מסוג אחד. בעיה מסוג שנייה, שמה הוא מרוב לחץ, הוא בלחץ, כל הזמן בלחץ, זה גם בעיה. לפעמים יש שילוב, שמרוב לחץ הוא בשנתי. אתם מכירים את זה? ויש גם שמרוב שנתי הוא בלחץ. יש אחד שזה הריאקציה שלו, זה התגובה שלו, מרוב שהוא בלחץ, אז הוא זורק הכל, עזוב, עזוב, אני לא יכול. חייב לעשן משהו כדי להירגע, מהלחץ. ויש אחד שמרוב שהוא רגוע... מה אני עושה? אה? כן. אז צריך, זה הסוד של שבועות. שבועות זה נותן לנו את היכולת להיות מאוד זריזים במתינות. רבי נתן כותב על רבנו, הוא אמר שהוא תמיד היה ביישוב הדעת, והוא תמיד היה לומד הרבה ועושה הרבה וכל מה שעובר עליו. אנחנו, רוב האנשים ברגע שהוא קורא משהו לא כסדר, כלום, דבר דבילי. והם חוטף 100 שקל כנס כשהוא יחנה את האוטו באיזה מקום, הוא משתבש. מה, אבל היה פה זה, והיה פה אבא, תמרו, ולא, לא, אבל הנה תמרו, לא, לא חשוב. מתערבב לגמרי מזה, מדבר שמה בכך, כל שכן דברים קצת יותר משמעותיים. רבי נתן, ניסו להרוג אותו. אתם יודעים שהרגו פעם בן אדם אחר שקראו לו נתן במקומו בטעות. הגלו אותו מהבית לשנתיים. הלשינו עליו שהוא מדפיס ספרים מחתרתיים שרוצים לעשות מהפכה ברוסיה, שמו לו מפעל לנעליים בבית עם גויים עובדים, בפסח אכלו לו חמץ בבית. רדפו אותו לנפש ברמות אחרות, כאילו. וכל בזמן הזה הוא כתב את הליקוטי ההלכות, ליקוטי מוהר"ן, סיכם והדפיס, ליקוטי תפילות, עלים לתרופה, חיי מוהר"ן, שיחות הר"ן, שמות הצדיקים, מה עוד? כן? כל זה, ובנה את הבית כנסת באומן, ו... איך בן אדם עושה דבר כזה? זה רק אם אדם לומד כזה את הסבלנות, וברגע שיש פתח פח, מכניסים עוד משהו, עושים עוד משהו. היה לו סדרים, רבי נתן, אתם יודעים שלא כותבים שכשהוא היה בנסיעות, הוא היה לומד אותו דבר כמו בבית מדרש. סדרים. דמיינו, שאתה יושב באוטובוס, יש לך 3 שעות נסיעה הביתה, נגיד, או 4 או 5, חצי שעה
גמרא, תח, משניות, חומש, כן, ככה. איך זה עובד? בן אדם שהוא זוכה ליישוב הדעת. אבל כל אחד זה לא מתחיל, אף אחד לא נהיה רבי נתן ביומיים. זה מתחיל בזה שאתה קודם כל מוכן לפתוח את הלב לזה שהזמן יקר. כי יש בזה קצת משהו מלחיץ, נכון? קצת כאילו חי, כאילו בזה, זה כמו, כשאתה חי בחוסר מודעות, תומן את הראש בחול, אז זה כאילו יותר רגוע. אתה צריך להיות מוכן קצת, להיות, אתם יודעים, יש אנשים שכל דבר מלחיץ אותם. אומרים, תשמע אחי, אתה יודע שהם מתים בסוף, לא, סוף, למה לדבר על דברים עצובים? מה זה עצוב? זה, מה, אתה לא מבין שנמות כולנו בסוף? מה זה קשור לעצוב עכשיו? צריך להיות מוכן להיכנס, לשאת עול תורה, להיכנס למודעות יותר גבוהה, ואז לעשות עוד צעד לקבל את התורה. כי כדי לקבל את התורה, אתה לא יכול לקבל אותה מתוך, זה מצחיק, כאילו אתה צריך להגיע למין רגיעה, אבל שהיא לא באה מתשטוש. שהיא באה, אתה נשאר חד, ואתה מבין שהזמן רץ, ועם כל זה אתה נהיה רגוע. ביישוב הדעת, עושה מה שצריך. נראה, הוא מסביר את זה. ושתי הבחינות האלה מקבלים ב-49 ימי הספירה ושבועות. כי ב-49 ימי הספירה סופרים הימים, לידע שהימים מנויים וספורים כנל. על כן, צריכים להיות זריז גדול מאוד מאוד בעבודתו התברך. ובשבועות, אז מתקנים צמצום השני. לבלי להרוס הגבול, לעלות אל השם, רק להמתין לישועת השם תמיד, בכל מה שעובר עליו, ושלא יגרום לו הזריזות חוץ מהמידה, הריסה לגמרי חס ושלום. כי הרבה נפלו בדיוק בגלל הדבר הזה. ואחרי זה אומרים, אני לא מבין, הוא היה כזה עובד השם. פעם הכרתי, לפני הרבה שנים, הכרתי איזה בחור, שהוא אולי לומד פה, היה לומד בעיר אחר, והוא היה פשוט דחפור. כל לילה חצות, קיצר, אחרי חצי שנה או משהו כזה, הלכתי עם חבר ברחוב, אנחנו פוגשים אותו, ג'ינס, מגולח, בלי כיפה, אז חבר שלי אמר לי, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, לא, זה לא איך זה יכול להיות, זה היה כל כך ברור שזה יקרה. הוא לא היה, זה לא היה מדרגה שלו בכלל, הוא פשוט היה במין טירוף של עשייה בלי איזון. וזה היה ברור שזה יתפרק מתישהו. ובדרך כלל כשמשהו מתפרק, אתם יודעים, כשבאדם יכול להרים 50 קילו, והוא מנסה להרים משקולת של 100 קילו, אז הוא מפיל את הכל, הוא לא מפיל את ה-50 שמעבר למה שיכול להרים. מפיל את כל המשקולת. צריך כאילו לדעת להיות חכם בחדר הכושר היהודי, כל הזמן להתאמן. אתם מבינים, זה בדיוק, הגשמיות זה בדיוק דוגמה לזה, למה שרוצה להתאמן. אז הוא מבין, אתה תראה אותו בחדר כושר זה, ועובר ממכשיר למכשיר, ומריא, ומוסיף משקול, נכון? אבל הוא לא יתחיל להיכנס למצב שאם הוא ינסה להרים משהו לאכול, הוא ישבור לעצמו את הגוף. אותו דבר עם הנפש. כי זה כלל גדול, שבכל דבר ובכל מידה שבעולם יש בו טוב ורע. בגלל זה הרבה פעמים הוא אומר, תגיד לי, מה לעשות, ככה או ככה? זה לא ככה או ככה, כל דבר יש בו טוב ורע. והבעל דבר עורב על האדם תמיד ללוחדו במצודתו חס ולום, בכל מיני תחבולות ורמאות וערמומיות שבעולם. מה שאין הפה יכול לדבר והלב לחשוב. וצריכים לשים לב אל האמת תמיד. ולהסתכל היטב בכל דבר מה יצא מזה, כדי שלא יהיה נלכד ברשתו חס ושלום. כי בוודאי בתחילה מתגבר הבעל דבר מאוד על האדם למונעו לגמרי מדרך החיים חס ושלום. אל תעשה, מציא יותר רוצים. אך כשאדם מתעורר קצת ורוצה לשוב להשם ולהתפלל, או ללמוד וכיוצא, הוא מתפשט כנגדו, ומונעו בכמה מניות וחלישוב זה בלבולים בלי שיעור. עד שכמה פעמים, לפעמים קורה דבר כזה, כן? שגם כשמתפלל ולומד, אין העבודה בשלמות כראוי. יכול לקרות כזה דבר, כן? בפרט שכמה זמנים ועיתים מבלבל אותו לגמרי מחמת תרדת הפרנסה וכיוצא, ולא די לו בזה, כי אם עוד עורב עליו, כאילו אפס תקווה חס שלום. זה אותו יצרה שבאותו, שהכשיל אותו עכשיו באיזה, בלקום מאוחר, עכשיו בא ואומר לו, אתה עבוד. מסתכל, נו, מה, כמה פעמים עוד, איך? אתה רוצה עוד להתפלל עכשיו אחרי זה? כאילו אי אפשר לו עוד להתקרב להשם כראוי. מאחר שעוברים ימים ושנים ועדיין הוא רחוק כמו שרחוק. אתם יודעים כמה זמן לוקח להתקרב להשם יתברך? שנייה אחת. הגמרא אומרת, הרבי אלעזר בן דורדאיה שעשה את כל העבירות שבעולם, ועד שהוא פעם אחת יישב את עצמו, יישב דעתו, אמר שמיים בקשו על הרחמים, בסוף אמר אין דבר תלוי אל הבי, עמד ובכה
עד שיצא נשמתו. יצא בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדאי מזומן לך העולם הבא. בחר רבי ואמר, רבי יהודה הנשיא, לא די להם לבעלי תשובה שמקבלים אותם, אף קוראים להם רבי. הרבי אלעזר בן דורדאי לא הספיק לעשות כלום מרגע שהוא החליט לחזור בתשובה. הוא בחר, בחר עד שהוא מת. הבת קול קרא לו רבי אלעזר, קיבל סמיכה לרבנות. כי לחזור בתשובה זה שנייה. זה שנייה. למה כל אנשים מתייאשים? הוא אומר, טוב, יאללה, חלאס, אני כבר בן 40, מה אני עכשיו? רבי עקיבא רק התחיל בגיל 40. כי זה לא עניין של זמן. זה משהו שהוא מעל הזמן. ובאמת גם זהו תחבולות הבעל דבר, וגם זהו בחינת מה שכתוב בתורה הנעל, שהבעל דבר מתלבש עצמו במצוות, שמכניס בליבו התרשלות וחלישות על ידי המצוות והיראה שלו, שהוא מתלבש בהם כאילו הוא רוצה בתקנתו, ומוכיח אותו על ידי שהוא רחוק כל כך. פתאום הבעל דבר שם שטריימל ואומר לו, תסתכל, תראה את התפילה שלך, תראה את ההתנהגות שלך, תראה, אתה מדבר על קדושה ואתה לא שומר על העיניים, שזה הכל אמת. אבל האמת הזאת זה האמת בשירות עשית רעך. ובאמת, כוונתו להרע, למונעו ולהחלישו גם ממעט עבודתו שרוצה לעסוק בה. באמת צריך ללמוד את החוכמה, איך לקחת, לגזול את החנית מידו. איך לקחת מעץ הרע את הדבר. יש תורה שרבן אומר על הפסוק, ססון ושמחה השיגו ונס יגון והנחה. שהוא אומר שבדרך כלל שאדם שמח, אז הדרך העצבות לעמוד מהצד. ואז כשהוא גומר להיות שמח, העצבות חוזרת. אומר, זה לא תיקון השלם. תיקון השלם זה להכניס את העצבות לתוך השמחה. איך מכניסים את העצבות לתוך השמחה? זה לקחת את הדבר הזה בעצמו, ולהפוך אותו, לעשות ממנו תיקון. העצר הבא ואומר לך, תראה כמה אתה, תראה מי אתה. אתה צבוע, אתה זה, אתה מלא מחשבות רעות, אתה מלא בלבולים וקלקולים, אתה בעייתי, אז קח את הדבר הזה, באמת? ואחרי כל זה, השם זו החזיקה אותי להניח תפילין. תראה איזה פילה פלאות. אני עכשיו רוקד כל היום, תראה, עבריין כמוני. תמיד, אתה לוקח את הדבר בעצמו והופך אותו לענווה. אתה אומר, אני מלא קלקולים, אז אני בקו האפס. אז בקו האפס כל דבר שאני זוכר זה דבר מאוד משמעותי. אתה לא יכול לתפוס את החבל בשני הצדדים, ככה אנחנו אמורים להגיד ליצרה. אתה לא יכול לרקוד על שתי חתונות. או שאתה אומר לי שאני דפוק, אז אם אני דפוק, אז כל מה שאני עושה זה דבר גדול. אתה לא יכול להגיד לי מצד אחד שאני דפוק, ומצד שני להגיד לי שמה שאתה עושה הוא לא שווה. עד רבה, זה מאוד שווה. מאוד שווה. הייתי בכתבי התלמידי הבעל שם טוב, שהוא אומר שמשל למה הדבר דומה? למלך שיש לו ציפור מדברת, שקוראים טוקי. אז הוא אומר, כשהטוקי אומר איזה משפט, בוקר טוב, כולם מבסוטים. הוא אומר למלך, יש שרים שיודעים לתת הרצאות של שעות. החידוש זה שציפור מדברת, נכון? אז הוא אומר, גם לקדוש ברוך הוא, יש מלאכים ושרפים, ואופנים שעובדים, זה לא חידוש. חידוש הטוקי הזה, הבן אדם הזה שהולך בעולם הזה, והוא כל כולו אפוף והלום מכל הכיוונים, חטף אגרופים, כמעט במצב של נוקאוט, ופתאום הוא אומר, ריבונו שלום, תעזור לי. הקדוש ברוך הוא, שמעתם? הטוקי אמר בוקר טוב, תראו איזה, וואו. ובאמת, באמת, היו מלאכים שכתרגו על האדם, ואמרו, מה זה, מה אנוש כי תזכרי על מה שאמר, בואו, תרדו רגע לעולם, נראה מה אתה עושה. מלאכים קדושים הפכו עשו את כל הבלגן, עד שהיה צריך לאזוק אותם בשלשלות בערי הזה. זאת אומרת, בעם צריך לדעת שבתוך המציאות אנחנו עובדים, ועם כל זה אנחנו שמחים במה שאנחנו עושים, ולקחת את את הדבר הזה, לדעת שהיצרה תמיד מנסה לעבוד. יש יצרה של חילונים, יש יצרה של בחורי ישיבה, יש יצרה של רבנים, יש יצרה, כל הוורסיות, כל הגרסאות, אתה מקבל את הגרסה המודרנית. שנת 2019, ישר אליך הוא מגיע. לא צריך להזמין אפילו בטלפון ולא דרך האינטרנט, הוא מגיע ישר. אתה צריך להיות מאוד ערני. להגיד, ומה באמת מבחן? מה המבחן? מבחן התוצאה. מה מחזק אותי ומה מחליש אותי? אם היצרה בא ואמר לי איזה אמיתות שמחלישות אותי, אני אומר לו, תודה רבה, זה אני עכשיו יודע שאתה היצרה, לא היצרה טוב. כי אם היית היצרה טוב, היית מחזק אותי. דרך אגב, גם עם מה שבני אדם אומרים לך, כן? זה צריך למבחן התוצאה. מה העבודה? להתקרב לשן בך, זה העבודה. מה שמקרב אותי לשן בך, זה מה שאני אמור להשאיר.
על כן, כל מי שרוצה לקנוס בעבודת השם, צריך להיזהר מאוד לאחוז בשניהם. מבחינת טוב אשר תוכז בזה וגם מזה על תנח ידיך. דהיינו להיות זריז גדול מאוד מאוד בעבודתו יתברך, ואת כל אשר תמצא אתך לעשות בכוח רעשה בזריזות גדול דבר יום ביומו, ולא לדחות מיום ליום חס שלום. ואף על פי כן צריך להמתין הרבה הרבה, שאפילו כשרואה שאין עבודתו בשלמות, ואפילו אם לפעמים אינו, תראו, ואפילו אם לפעמים אינו יכול לעשות כלל, לא לתפוס את זה כתירוץ. אבל במציאות, אף על פי כן ימתין ויצפה לישועת השם. כמו שכתוב, אך לאלוקים דומי נפשי, אך לאלוקים דומי הנפשי, וכתיב טוב ויחיל דומם לתשועת השם. וזה מבחינת שמירת התורה, כמו שכתוב, שמור ושמעת, וכתיב לשמור מאוד ולעשות, כי צריכים שמירה גדולה מאוד מתחבולות הבעל דבר. אתה צריך לשמור על הנקודת התורה שלך. כל הזמן מישהו מנסה לגנוב לך את הזמן, לגנוב אותך, לגנוב את המחשבות שלך, לגנוב את הרצונות שלך, לגנוב את התקווה שלך, לשתול בך ייאוש. צריך להיות שומר בכל האופנים הבחינות עד שיזכה לעשות ולקיים את כל דברי התורה. ושמירה זה גם לשון המתנה, כמו שכתוב, ואביו שמר את הדבר. רש"י אומר שימתין לראות מתי זה יתקיים. היינו שאי אפשר לזכות לקיים את כל דברי התורה בשלמות ולהידבק בו יתברך באמת, כי אם על ידי בחינת שמירה והמתנה, כי צריך להמתין הרבה עד שיזכה למה שיזכה. כי אפילו מי שזוכה לעבודת השם כראוי ועוסק הרבה בתורה ותפילה ומעשים טובים, גם אחד כזה שבאמת ממלא טעמים, צריך גם כן להמתין הרבה עד שיזכה לשלמות כראוי. כי עיקר תכלית העבודה הוא להכיר אותו יתברך, כמו שהיית בדבר הקדוש, בגין דשתמוד עין לי, ולזה צריכים להמתין הרבה. אך לא היה לנו כוח להמתין כל כך, כפי הנקודה הטובה שבלב כל אחד מישראל, הוא בוער ומתלהב מאוד לקלל בו ידבר ודווקא בו. בפרט אנחנו בדור הזה, דור האינסטנט. אין לנו זמן לכלום. אנחנו כבר לא מורגלים ללחכות. נכון? היום להרתיח מים לקפה, זה גם בטק, לוחז כזה, זה צריך לקרות מהר. לא, פעם, לך תקושש עצים, תבנה מדורה, שים פינג'אן, יהיה קפה עוד שעה, מה אתה בלחץ? לא, היום זה קפה, טק, הכל צ'יק צ'ק. בכוס חד פעמית ולפח. גם על זה אתה מתבייס. גם נראה ארוך. כן. על כן, ברחמיו נתן לנו את התורה הקדושה. הוא אומר באמת, לפי ההתלהבות של כל אחד מישראל, הוא היה אמור להתייאש מהכל, כי הוא אין לו, הוא רוצה עכשיו הכל, צדיק, הוא רוצה להיות צדיק. הוא לא יהיה לו סבלנות עכשיו להתבוסס בתוך מידות רעות, להתבוסס בתוך תאוות. על כן ברחמם נתן לנו את התורה הקדושה, כי חיינו ואורך ימינו, לולי תורתך שהשועה אז עבדתי בעוני. כי על ידי התורה יש לנו במה לחיות עצמנו כל הימים שאנחנו ממתינים לישועתו, להיכלל בו יתברך בשלמות. כי התורה יחדותו יתברך, ועל ידי התורה בעצמה אנחנו זוכים לבוא לתכלית האמיתי לדווקא בו יתברך. אך גם מי שאין עבודתו בשלמות, ואפילו אם נדמה לו שעדיין הוא רחוק לגמרי, ואפילו מה אם הוא באמת כך, מתחיל כזה מהכבד, מהקל אל הכבד. אולי העבודה שלו לא בשלמות, ואולי אפילו נדמה לו שהוא לגמרי לא בסדר, ואולי הוא גם צודק. אף על פי כן צריך להמתין ולצפות לישועתו, ולחיות את עצמו בתוך כך במה שיוכל. פעם בתורה, פעם בתפילה, פעם בהתבודדות ושיחה בינו לבין קונו, פעם בשיחה עם חברו או רבו, פעם בעשיית איזה מצווה וגמילות חסד, פעם ברצון וכיסופים והשתוקקות, שזה העיקר. לפעמים אתה אפילו לא עושה כלום. אבל אל תיפול מהרצון. זה העיקר. כמובן בדבריו זל, שעיקר הוא הרצון. ובתוך כך לומדים, כאילו לומדים, ומתפללים, כאילו מתפללים. סליחה שרבי אלה אמר, פעמים אדם חושב, וואלה, אני לומד, אני מתפלל. אבל זה שטויות, העיקר זה הרצון. לרצות לעבוד את השם. ותוך כדי זה, מתפללים, בכאילו, מה זה בכאילו? אם השם לא עשה לך תפילה, כתוב שהכתוב הוא מתאבל תפילתם של הצדיקים, אז הוא משגר תפילה סדורה בפיו. יש בחינה כזאת שאם השם לא היה רוצה שתתפלל, לא היית מתפלל, נכון? אם הוא לא היה רוצה שתניח תפילין, אז יכל גם לא להיות לך ידיים. או לא להיות לך תפילין. או שניהם. לא, אז אני אומר, העיקר זה בעצם הרצון. שאני רוצה, אני רוצה, והרצון זה דבר מאוד גדול. בעולם טיפה מזלזלים בעניין של הרצון. אתה אומר, אני רוצה, אתה רוצה, אבל מה תכלס? לא, אבל תכלס יש גם, כאילו יש גם עורך, גם... גיהנום, דברים כאלה, כאילו, גם אם יש לך הרבה רצון, כאילו, אבל
מי אמר לך שאם יש לו הרבה רצון להגיע לגיהנום? מי גילה לך את הסוד הזה? לא, כי יש גם תכלס במצוות, בעבירות, כאילו, יש כזה דין, כאילו, לא עשית ככה, עשית ככה, עשית ככה, עשית ככה. כן, אבל הכל מתחיל ברצון, ואין דבר העומד בפני הרצון. ואם אדם יש לו רצון, רצון זה יותר צינור, זה תמיד יגיע גם למעשה. אם אדם יש לו רצון חזק, אמיתי, והוא לא מחבל עצמו את הרצון ולא מדכא את עצמו, הוא יגיע לידי עשייה. בחיים לא תראה מה הוא אומר, וואו, אני מאוד מאוד רוצה לאכול. לא, הרב אומר שכאילו בסוף... עובר יום, יומיים, שלושה, אני רוצה לאכול. או שהוא לא רוצה מספיק. לא, אבל אם עובד אומר... בסוף בדין אף אחד לא מתחשב בכמה רצית. מתחשבים ועוד איך, מי גילה לכם? מה שעשית, זה מה שיצא. מה פתאום? מי גילה לך, מה פתאום? מה פתאום? כתוב שכן, הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה, הרצון, מה? תדע לך מה אתם חושבים איזה יהודי היה במחנה ריכוז, ולא לו תפילין להניח, מישהו ידון אותו על זה שהוא לא הניח תפילין? אם הוא רצה להניח תפילין, הוא נחשב לו כאילו שהוא הניח תפילין. אבל הוא עושה אחר, אם היה לך תפילין ולפיתה ולא הנחת. זה לא רצון. אני אומר, זה רצון. בוא, תחשוב רגע על המציאות הזאת. בן אדם יושב, יש לו תפילין פה על השולחן, והוא אומר, וואי, אתה לא יודע, הדבר שהכי אני רוצה, זה להניח את התפילין. אבל היום... אם הרצון הוא לא משלם... הוא שקרן. אבל אין לנו רצון, אבל רצון כזה זה רצון מקורף, כאילו, הלוואי שהיה לי רצון כזה. איזה רצון כזה? תראה, זה לא רצון, אני לא מדבר על רצון כזה. אתה מניח תפילין? נו. אז יש לך רצון להניח תפילין. רצון מספיק בשביל להניח תפילין. בסדר, אבל אם אבינו אומר, העיקר זה הרצון, אז העיקר זה הרצון, ולא להניח תפילין. כן, אבל הוא לא התכוון שאנחנו נהיה עכשיו עצבנים על הרצון. ניתן לעץ הרע להתפס לנו על הרצון. כן, יש לך רצון, אבל זה לא רצון אמיתי, זה רצון מלא פגמים, זה רצון זה, ועד להפיל אותך מהרצון. אני אומר, אם אתה מניח תפילין, סימן שיש לך רצון, אני אניח תפילין. תשמח בזה, אל תכניס עוד משהו של עצבות. רגע, רגע, תנשום עמוק, קבל את זה. אני מגלה לך שיש לך רצון, לך עם זה, בסדר? יש לך רצון, בגלל זה אתה לובש ציצית, בגלל זה יש לך כיפה על הראש, בגלל זה אתה מניח תפילין, בגלל זה אתה שומר שבת, כי יש לך רצון. מפה והלאה, זה אני עכשיו, זה אני הדובר של הקדוש ברוך הוא. מעכשיו הלאה יבוא הדובר של עץ הרע בראש שלך ויכול להגיד למכור לך דברים אחרים. בסדר? תבחר מה שאתה רוצה, אני מציע לך. אם אתה באמת לא רוצה להגיע למקומות האלה, מה שדיברת עליהם קודם, ששם אומר לך, זה אני סיפרת לך, בואי נהייתי למדור 16, קומה שישית למטה, ושיפוד שלישי מצד ימין. אה? כן, כולם כבר יודעים, זה יודעים. לא כתוב, מה פתאום? ודאי שהרצון זה דבר גדול מאוד, מי שיש לו רצונות. הרי אתם מכירים את הסיפור על הבעל שם טוב, שהוא אמרו לו שיש מישהו שיהיה איתו בגן עדן. אתם זוכרים עם הבחור הזה? סיפרתי את זה בערך איזה 100 פעמים פה בישיבה. כן. על מה? מה הוא עשה שם עמידת ידיים? על מה הוא קיבל שכר? הוא בא לעולם הבא, אתה תהיה עם הבעל שם טוב, למה? כי עשית עמידת ידיים. לא הנחת תפילין, לא שמרת שבת, אבל עשית עמידת ידיים. על מה הוא קיבל שם שכר? על הרצון העצום והנורא, הוא היה מלא כיסופים ורצונות קדושים. זה בדיוק מה שעץ הרע עושה לבן אדם, הוא עושה, הופך לו את הרצון כאילו זה אפס. אתה, מה שווה הרצון שלך אתה, אבל לא, לא. כמה דפי גמרא אתה לומד כבר ביום. פעם אמרו לרבי נתן שאלה זה מישהו שהוא לומד, אני כבר לא זוכר מה זה היה שם, שהוא לומד 100 דף גמרא ביום, לא, לא. אז הוא אמר על אחד התלמידים שלו, אומר, יש לי תלמיד שאומר 100 פעמים אחת אחרי השנייה ריבונו של עולם. והוא אומר את זה בכיסופים. ריבונו של עולם, 100 פעמים. מה זה? מצווה דאורייתא דרבנן? לא, זה רצון. דיבר רצון עצום, רצון חזק. בואו נראה עוד טיפה. מה השעה עכשיו? איך? 12. וזה בחינת גאולה. תשמע, זה נחמה שצריך כלים לקבל אותה. זה ההפך ממה שציירו לנו את היהדות בצורה מלחיצה הרבה הרבה שנים. ובאמת יש אנשים, היחידים שמוכנים לקבל את זה, אנשים שכבר פרקו, כי הם הבינו שאם אתה בלחץ, אתה נהיה חצי מוטרף. רבנו אומר שהעבודה שהצלה רוצה לעשות אדם משוגע ממש. מה זה משוגע ממש? מאושפז. יש אנשים, אתה יודע, שהייתי בישיבה, בחור, אנחנו היינו כאילו לומדים, באמת, לומדים בשמחה, ולומדים הרבה, ולומדים בכיף, קמים מוקדם בבוקר, כמו שצריך. והיינו עושים לפעמים ארוחת ערב ככה, אחד עושה שקשוקה, אחד עושה זה. לא כמוכם מפונקים שיש לכם פה מישהו שעושה לכם מעדנים. והוא אמר, מה זה כתוב פת במלח תאכל? אבל בסדר, צינון, נשמע לכם מצחיק?
הוא אמר, מה זה הדבר הזה? והוא החליט שבאמת, הוא רק אוכל, הוא היה אוכל פיתות, טובה אותם קצת בשמן זית עם מלח, ושותה מים. זהו. בעייתי השמן זית. לא יודע, היה לו איזה, הוא מצא היתר על השמן זית. אבל... אבל כתוב מה זה מלך טוב, מה... נכון, זה מה שהוא אמר. אבל האם בזה אמת? יש בזה אמת. אמת של הסתרא אחרא. אז למה כתוב זה? רגע. קודם כל, מה שכתוב, פת במלך תאכל, אז הרבה מפרשים אומרים שאפילו, כך היא דרכה של תורה, פת במלך תאכל, ומה בנסורת תשתה, והצעה ישן לך יצאה, תדע, אשריך וטוב לך, אפילו אם ככה. כן? עכשיו, אם בן אדם הוא גם רוצה טיפה לפתוח את המוח, אז הוא אומר, רגע, רגע, רבי יהודה הנשיא כתוב שלא ירד משולחן עצנון וחזר את כל הבימות החמה ומות הגשמים. היו צדיקים, לא המצאתי את היהדות. אם בן אדם, מה היה הצערה, במה הוא מטמטם את הבן אדם? אם הייתי ממציא את היהדות, עכשיו קיבלתי את כל התורה בתור מעידה. אני אומר, פת במלך תאכל, אז אפשר להבין את זה. אבל אם בעם הוא לא... בוא תשאל, היו צדיקים בדור, הם אכלו פת במלח? לא. לא, אז כנראה, אבל מי שאין לו את התמימות הזאת, הוא מתחיל להתחכם, הוא חושב שהוא יותר צדיק מכולם. והבן אדם הזה, זה היה מדהים, הוא היה בחור כזה חמוד. בעל תשובה. גם נהיה לו זקן כזה מאוד ארוך, וגם... הוא נהיה זועף כזה, אל תמיד לגבות ככה, ותמיד, תמיד. אני איזה פעם ניסיתי להגיד לו, אמרתי, אחי, תשמע, אתה לא נראה טוב. בוא תאכל שווארמה. לא, אתה הולך בצורה מאוד מאוד קיצונית, וצריך איזה הדרגתיות, צריך כאילו להיות מסונכרן עם המדרגה שלך, אמא. הוא אמר לי, תשמע, אתה מניעות אתה, אל תדבר איתי זה. מניעות, מה אני אעשה? ובאמת, הוא... הלך וזה, עד שיום אחד, בנו ראינו את הכיסא, כבר הוא השתגע, נהיה משוגע. זה, אף אחד לא מבינתי בדור הזה, ונהיה משיח, נהיה זה. והוא לא הפסיק לתפקד, נהיה ממש, והתחיל לזה, ובסוף באו ההורים שלו, לקחו אותו להשפוז במזרה, בית משוגעים. ואחרי כמה שנים לא ראיתי אותו. אחרי כמה שנים הלכתי פה ליד אבואב, אני רואה אותו פתאום, ג'ינס, כיפה גדולה כזאת, לא זיהיתי אותו ברגע שם, פרצוף חמוד, נהיה יפה כזה פתאום. זקן קטן. מה נשמע וזה? אז הוא אמר לי, ברוך השם, וזה, אני מתחיל לחזור בתשובה שוב וזה. אני אמרתי, תעשה לי טובה. תשאר עם החיוך הזה, עם הפרצוף הזה. אתה עכשיו שוב פעם תתחיל להיות עצבני, אל תעשה את הטעות של קודם. מה הטעות בזה? הטעות זה מול מי אתה עובד. מול מי אתה עובד. כתוב בתורה הקדושה, תחת אשר לא עבדת, את השם הולכך בשמחה וטוב לבב, נכון? אם אתה רואה שאתה מתרחק מהשמחה והטוב לבב, משהו לא נכון בעבודה שלך. פת במלח, עזוב. תאכל שווארמה, כמו שאומר. לא, אל תגידו אחרי שאני אמרתי שחייבים לאכול שווארמה או משהו, כן? לא, אתה מבין, כמשל. שווארמה כמשל, אני מתכוון לחם עם סלט. לא, אתה מבין, זה ממש כל כך חשוב להבין את זה. בואו נסיים רק קטע קטן. וזה בחינת גאולה ראשונה וגאולה אחרונה, שאין לה הפסק. כי אין אחרי הגלות, אנחנו מחכים לגאולה כזאת, לא כמו גאולת מצרים, ובטח לא כמו גאולה מגלות בבל, שלא החזיקו מים, מה שנקרא. אלא גאולה האחרונה שאין אחרי הגלות, שהם בחינת פסח ושבועות. כי פסח הוא בחינת גאולה ראשונה, שאז אוכלים מצה שהוא בחינת חיפזון. כמו שקראו, שבעת ימים תאכל עליו מצות, כי בחיפזון יצאת, וזה בחינת זריזות, שצריכים להזדרז מאוד בעבודת השם, בזריזות גדול, ולא לדחות מיום לחברו שלום. שזה בחינת ספירת העומר. אם באה במצרים, אמר, רגע, בוא נתבונן, משה, רגע, חכה, מה הלחץ? מצות, בוא רגע נאבד פה את העניינים במצרים, נראה איפה זה פוגש אותי, איך זה מהדהד בי. אתם מכירים שאני אומר, מהדהד? סדנת הידהודים, בוא נראה איך זה. אם היו אומרים ככה, זה החבר'ה שנשארו במצרים, במכת חול, נשארו בחושך. ועל כן, מאז מתחילים תכף לספור 49 ימי ספירה, כמו שכתוב, וספרתם לכם במחרת השבת, שתלתה התורה מצוות ספירה במחרת השבת, שהוא יום ראשון של פסח שנקרא שבת, כמו שפירש רש"י, כי בימי הספירה אנו ממשיכים עלינו המוחין של פסח, שמבחינת זריזות, מבחינת חיפזון. אומר פה בסוגריים, רק שבפסח מקבלים כל המוחים בבת אחת, ובספירה מקבלים אותם המוחים בעצמם, בהדרגה בכל ימי הספירה. אבל שבועות, שהוא קבלת התורה, הוא בחינת גאולה האחרונה, שנאמר בה, כי לא בחיפזון תצאו, ובמנוסה לא תלכון,
הגאולה האחרונה זה כבר לא עניין של לברוח, זה עניין של יישוב הדעת. ועל כן מביאים אז שתי הלחם מחמץ דייקה, כמו שכתוב חמץ תאפנה, וחמץ הוא באיחור הזמן, מבחינת המתנה, היינו שצריכים לבלי להרוס לעלות אל השם. גם היום אנחנו צריכים לדער בסוף הגלות הזאת, לא להיות עצבנים. עכשיו, אבי גאולה, עכשיו, אם לא מתפרק העולם, בית מקדש, הרגע, אם לא שורפים את המועדון. לא. אנחנו צריכים להגיד השם, ריבונו שלנו, אנחנו בעליים שלך. אנחנו מאוד נשמח אם תבנה בבית מקדש, מאוד נשמח, אבל אנחנו סומכים עליך. החזרת אותנו לארץ, השתבח שמולד. הגדלת לנו לאט לאט גם את הארץ, עוד יותר השתבח שמולד. יש תנועה של תשובה בעולם, השתבח שמולד. הכל. רוצים הכל, אבל לא אפשר שום דבר באלימות. מי שדוחק את הקץ, מי שדוחק את השעה, השעה דוחקתו. זה המציאות. אפילו צדיקים גדולים שניסו לדחוק את השעה, לא עבד טוב. לא עלתה באדם וגם גדולים, אני מדבר באמת על צדיקים גדולים. רק בגודל הזריזות יהיה זהיר לאחוז גם בזה, להמתין הרבה. מבחינת אומרים לו המתן, שזה המשך מבחינת כתר שמקבלים שבועות שיש עוד המתנה. שזהו מבחינת גאולה האחרונה שאין לה הפסק. כי כשזוכים לזה, לבחינת המתנה, מה קורה? אז בוודאי יזכה לגאולה שלמה מגלות נפשו. כי בוודאי סוף כל סוף ישוב אל השם וירחמנו, כי חסדי השם גלותם. ההצעה הזאת היא כאילו, אתה כאילו משחרר משהו, שזה נראה שזה יגרום לזה שאתה לא תקבל אותו, כי אתה כבר לא בלחץ עליו. ואז פתאום, אתה אומר לה' מתברך, ריבונו של עולם, אני לא בלחץ על בית המקדש. אני בוכה על זה שהוא נחרב באבונותיי. על זה אנחנו בוכים בתיקון חצות. ושהוא לא נבנה באבונותינו, כי כל דור שהוא לא נבנה בית המקדש בימיו, כי הוא נחרב. אבל אני לא חושב שאם בית מקדש אני לא יכול לעבוד את השם. או אם אין לי... אני עובד את השם בשמחה, כמו שעכשיו יש לי המון, אני לא יכול להספיק. אילו פינו מלא שירה קיים, כן, וכו וכו וכו, אין אנחנו מספיקים להודות לך. על מה שעכשיו אנחנו זוכים. ואז פתאום השם בך אומר לבן אדם, ככה, כך בית מקדש. אתה מוכן לעבוד אותי בלי בית מקדש? כך בית מקדש. אתה מוכן לעבוד אותי בלי להיות צדיק? אתה תהיה צדיק. בהפוך על הפוך. למה? כי אתה בעצם עשית כלי להיות צדיק. אתה עושה כלי, המוחין האלו הם כלי להגיע לישועת השם, כי בוודאי בסופו של דבר, מה שגורם שבאם הוא לא נהיה צדיק, זה רק כי הוא נשבר בדרך. פעם מישהו אמר לי, רק, לפני הרבה שנים, רק אל תקפוץ מהליין. הוא אומר, תשאר על הליין, אתה תהיה בסוף קופסת שימורים. כאילו ככה הוא הגדיר את זה, לא יודע אם זה הגדרה כל כך, אם המשל כל כך תואם לנמשל, אבל הוא התכוון, אתם מבינים, יש מסלול שהשם בך מוליך אותך בו. אם אתה תשאר על הליין, אתה בסוף תהפוך למוצר המוגמר, אתה תהיה צדיק. רק אל תהיה, רוב האנשים פשוט באיזשהו שלא אומרים, מה קורה? נוסעים ושום דבר לא קורה, ומה, וכמה זמן, וכמה זה, ויורדים מהמסלול. תשאר על הזה, תשאר ב... זה פלא פלאות להבין את זה. שעיקר הנפילה של רוב האנשים, זה כאילו מאוד אפירת שמיים. שמה קורה איתי, מה קורה איתי, מה קורה איתי, טוב, יאללה, עזוב, הולכים הביתה. עזוב, מה קורה איתי, אתה תעשה את המקסימום שלך, ותצפה לישועת השם, ותדע שבוודאי, בוודאי יזכה לגאולה שלמה מגלות נפשו. אתה, ואתה, ואתה, וכולנו, כל הזמן, אם בעם הוא לא מתייאש, הוא יהיה בסוף צדיק. שם יעזור שנזכה לזה בקרוב.